הוא מצלם אותי לעיתון? למה אתה מצלם אותי? כן, לעיתון, בחיי. אני לא מאמינה. בחיי. בואי תבין לי, אני רוצה לראות מה אתה מצלם. אני אראה לך. תגידי, דבורה, מה הסיפור? האם זה צ'ופר? האם זה חלק מהמסע שלך? לא, זה לא שישי שלי, שאני הלכתי, התמודדתי למלכת המדבר, ונבחרתי. של החברה הגיאוגרפית. יפה. אז עכשיו, מה את עושה שם בלפלנד? מה את אמורה לעשות? אנחנו נוסעים עם ג'יפים לאורך כל זאת אומרת, מגיעים עד לקוטב הצפוני, עד ללפלנד. לפלנד זה אזור של פינלנד, נורווגיה, למעלה, ומגיעים עד לקוטב הצפוני, ועושים מסע של נשים, פעילויות בשטח, ישנים בשטח, טיול ג'יפים, נוהגים בג'יפים, -5 מעלות. כן, בשגים. זה מתאים לך מבחינה אישית? כן, בטח, תעמדי אני בזה? מאוד פתקנית, בטח. אני מאוד פתקנית. לכמה זמן זה יעבור? 8 ימים המסלול. כמה? 8 ימים. אגב, הוא גם מפורסם בוויינט. מה הוא אומר? מפורסם גם בוויינט. אבל אני מתפלא שקוראים לזה מלכת המדבר, כשזה לא מדבר. זה התחיל במדבר בארץ. אני יודעת, וזה נשאר. הסהרה, אני יודעת מה... לא, זה נשאר ככה. הוא בטח מקליט אותי, אני הורגת אותו. אין לי כרטיס. אני מקליט אותך, בחיי. באמת? מה? אין לי כרטיס. מה, אתה מקליט אותי עם קופת חולים? הגזמת. לא, זה חלק מהעבודה שלך. למה לא? מה יש? אנחנו מכבדים אותך. תשמע, את עבורנו הנציג שלנו. אני רוצה להגיד לך שהיא ממש נהדרת. תודה רבה. את אומרת את זה למצלמה. חבל על הזמן. השירות, ההתייחסות, הלבביות, כולנו אוהבים אותך. האהבה שהיא נותנת לציבור פה, זה חבל על הזמן. בכיף, ממש בכיף, ממש מכל הלב. בשעת לחץ. זכינו בך. בטח, בשעת לחץ היא מתייחסת לכולם. אני מתרגשת. 27 שקל חמודה. אני מתייחסת לכולם, כולם אומרים לי תודה רבה ואני לא יודעת, לא תמיד זוכרת. כי אני עושה את זה לכל אחד שווה בשווה. מה שבמשפחה של דבורה שלנו? מוסקוביץ'. מוסקוביץ', אני מסיים את זה. בוא נעמד.